מירית, אני חייב לפתוח איתך נושא כאוב מספר 2 לכבוד שבת. אחרי הלהיט, אף אחד לא מכיר את דביר, מגיע הלהיט, אני אשים לך, אני אסביר. נכנסתי לסופר, שנקרא סופר יהודה, שנמצא מול מעונות הסטודנטים באיינשטיין, באוניברסיטת תל אביב, שם גרתי מ-2018 עד 2020, שעשיתי את התואר. אוקיי, אני נכנס לסופר יהודה, סופר שאני מכיר ואוהב. מולי אני רואה שלט, מבצע, 4 קולה זירו, 1 ליטר, 14.90. הבאתי 4 ליטר קולה זירו, ב-14.90. אז כמובן שלקחתי, ואז אני מגיע לקופה, עכשיו אני עם תיק, אני עם טלפון, אני עם דברים, ויושבת שם איזה פטימה אחת, עם גלביה, שלא תבייש את אשתו של יחיא סינואר. ואז אני אומר לה, בנימוס, את יכולה בבקשה לעזור לי לארוז את הקולה? כי אני עם דברים בידיים, אני עם תיק, אני עם דברים. מה היא אומרת לי? אני אשים לך? לא, אני אשים לך, הוד מעלתה, המלכה פטימה מהסופר יהודה. אני אשים לך, אני גם מנשק לך את הרגליים באותה הזדמנות. איזה בני 1000 הישמעאלים האלה, נמחה את זרעם, אנחנו נמחה. חרבו דרבו על הראש להם.